תודה רבה. שלום לכם. העובדה שאנחנו עושים שני כנסים, זה נובעת מזה שאנחנו לא יכולים להכניס את כולם לחדר אחד. וזה עדות לפריחה המדינית חסרת התקדים שיש לנו במדינת ישראל. היא נובעת ממדיניות שמפגינה ומדגישה את הנכסיות של ישראל, גם בצד הכלכלי-טכנולוגי וגם בצד הביטחוני-מודיעיני. שני הדברים יחד משתלבים בעצם לעוצמה מדינית ודיפלומטית חסרת תקדים בתולדותינו. אנחנו תכף נדבר על הרחבת העוצמה הזאת, אבל הדבר החשוב כרגע הוא לנצל אותה כדי להעצים את המאבק המדיני והכלכלי שלנו נגד איראן וגרורותיה. ספציפית, הגילוי של המנהרות, מנהרות הטרור של חיזבאללה בגבול הצפון, הדבר הזה הוא חלק ממאמץ לא רק צבאי לחסום את איום המנהרות, אלא גם מאבק הסברתי, דיפלומטי וכלכלי, כדי להטיל סנקציות מוגברות על חיזבאללה, להעביר דזיגנציה של חיזבאללה על כל חלקיו כארגון טרור, לעבור את זה מדינה-מדינה, וכמובן גם להגביר את הסנקציות של איראן שעומדת מאחורי, על איראן, שעומדת מאחורי הגוף הזה, כמו גם מאחורי הניסיונות הדומים של החמאס. הדברים הללו יבואו לידי ביטוי במועצת הביטחון בימים הקרובים, אבל זה הרבה מעבר לכך. צריך לעבוד מדינה-מדינה, משרד חוץ, משרד חוץ, ממשלה-ממשלה, ולהגיד להם, תתייצבו כאן נגד חיזבאללה. חיזבאללה זה ארגון טרור, חיזבאללה הפר את הריבונות שלנו בצורה גסה, חיזבאללה מפר את 1701, החלטת מועצת הביטחון, ואתם צריכים לפעול. זה הזמן שלכם לפעול. זה גם הזמן שלכם, שגרים, לפעול, להפעיל את האנשים האלה במסע הזה. זה מסע לא של רגע אחד, זה לא זבנג וגמרנו, זה מאמץ תמידי, כמו שאנחנו עושים מול איראן, וזה נושא תוצאות, כך צריך לעשות עכשיו מול השלוחות של איראן, ובראשם חיזבאללה. זו המשימה הכי חשובה. עכשיו נעבור, ברשותכם, לתיאור קצת יותר ממצה על המהפכה שאנחנו מחוללים, שאתם שותפים לה. אני רוצה להודות לכם גם בהזדמנות הזאת, משום שאנחנו עוברים ארץ-ארץ, בכל מקום אתם נמצאים שם עם אנשיכם, עוזרים, מתגייסים, מחדדים, מקיילים איפה צריך לכוון את החצים, והדברים האלה נושאים תוצאות טובות. המדיניות שאני מקדם בנויה על תפיסה ארוכת טווח. התפיסה הזאת אומרת בראש ובראשונה שהיכולת שלנו להתקבל בין האומות קודם כל קשורה ביכולת שלנו להגן על עצמנו ולקיים את מדינתנו. הדבר הזה מחייב אמצעי ביטחון. יש לך? עזוב, את זה. מחייב את זה. מחייב את זה, מחייב BRT, מחייב F-35, צוללות, מחייב סייבר, מחייב גדרות הגנה וכדומה וכדומה. לכל הדברים האלה יש תכונה אחת, הם עולים הרבה כסף. כדי שיהיה כסף, אי אפשר לקבל את זה, זה לא עוזר. זה לא עוזר, אין דרך להחזיק את האמצעי הזה שהוא התנאי הראשון לקיומנו, בלי שיהיה דרך לממן את זה. המימון של ארצות הברית מכסה, אם אני לוקח יחד את כל הוצאות הביטחון שלנו, את צה"ל, המוסד, השב"כ, המימון האמריקני מכסה יותר מ-10%, אבל לא הרבה יותר. זאת אומרת שהרוב הגדול, 85% בערך, צריך לבוא מאיתנו. כדי שזה יבוא מאיתנו, אנחנו צריכים כלכלה. לא יכול למסות את האנשים בלי סוף. אם אני אמסה אותם במסים גבוהים, אני לא אקבל את הכסף הזה, אני אקבל את ההפך. ולכן אני צריך כלכלה חופשית, וזה מה שאני מוביל, ואנחנו מובילים ב-20 השנים האחרונות, להפוך את ישראל מכלכלה ריכוזית לכלכלה חופשית. והדבר הזה מאפשר את צמיחת אלפים של הסטארט-אפ, כי אף אחד לא יהיה פה עם מס שולי של 75%, זה היה פה דרך אגב. אף אחד לא יהיה פה. זאת אומרת, טכנולוגיה לבד לא עושה כלום. טכנולוגיה לבד, אתה תקבל צפון קוריאה, יש לה טכנולוגיה, יש לה כל מיני דברים, אבל אין לה כלכלה, יש לה כלכלה שהיא עשירית משלנו, אף על פי שהאוכלוסייה שלה הרבה יותר גדולה משלנו. אז כדי שיהיה צבא ויכולת לפתח, להחזיק את
ביטחון ולפתח אותו, אנחנו מוכרחים כלכלה חופשית, ולכן עשינו כאן שינויים בכלכלה. מהר? שינויים בכלכלה, איפה זה? וואה, שינויים בטכנולוגיה, מי מראה את זה? זה מה שעשינו, העלינו את הכלכלה החופשית בערך 60 רפורמות שעשינו, כולל מטבע, אתם זוכרים שאי אפשר היה להוציא כסף החוצה. נדעי, איפה כאן ראש ממשלה על השטות הזאת, זוכרים? אי אפשר היה להוציא כסף החוצה, ואי אפשר להביא כסף פנימה, ופתחנו את כל המגבלות האלה והפכנו את ישראל לכלכלה חופשית, ולמה זה, זה עולה? תשימו לב באיזה שנים זה לא עולה. לא חשוב. אוקיי, זה עולה ועולה ועולה. כרגע לפי ה-IMF עברנו את יפן בהכנסה לנפש. אני לא בטוח זה נכון, אבל זה לא משנה. אנחנו נוגעים ביפן, עוברים את רוב מדינות אירופה, הפכנו מכלכלה מתפתחת לכלכלה מפותחת, מן המפותחות בעולם. זה התנאי השני. אנחנו צריכים יכולת כלכלית עוצמתית, ואחד התפקידים שלכם זה לחבר חברות ישראליות, לחבר חברות זרות לישראל, לחבר חברות ישראליות, ואתם עושים את זה וזה חשוב. אלה 10 החברות הגדולות ב-2007, הכי גדולות בעולם. אלה 10 החברות הכי גדולות בעולם כעבור 10 שנים. 6 חברות אפו, 6 חברות אנרגיה בשחור, לא קיימות. הייתה רק חברת IT אחת, מייקרוסופט. היום יש 1, 2, 3, 4, 5, 6, למעשה אם תכללו גם בטנסנט 7. לשינוי עצום, אין דבר כזה בתולדות הכלכלה, בתולדות האנושות. ולמה זה קורה? קודם כל, כל אלה יש להם, יש להם כאן מרכזי מו"פ גדולים, לא קטנים, לא ייצוגיים, כולם פה בארץ. וכמובן שאם היה לנו, משק ריכוזי, הסתדרותי, עם מיסוי גבוה, אף אחד לא היה בא הנה, הם באים הנה כי פתחנו את המשק. ובואו נראה מה זה עושה. יש עוד 300 כאלה בערך. אני רק מראה חלק. זאת אומרת, ישראל היא מרכז עצום של ידע טכנולוגי בכלכלה חופשית. אין טכנולוגיה בלי כלכלה חופשית, זה לא מעניין. כלכלה חופשית מביאה לך טכנולוגיה, טכנולוגיה לא מביאה לך כלכלה חופשית. זו הבחנה יסודית שאני פועל עליה גם כשר אוצר וגם כראש ממשלה. כל הזמן, כל הזמן, אוקיי. לכן זה נותן לנו את הבסיס, אבל כאן יש שינוי עוד יותר גדול שאתם צריכים להכיר אותו, וזה שהשינוי הזה, תחזור בבקשה ל-10 החברות, זה השינוי הכי גדול שקורה כרגע בעולם. ואנחנו בתוכו. המעבר מכאן... שלושה דברים. אחד, ביג דאטה. שניים, אינטליגנציה מלאכותית. שלוש, קישוריות. השילוב שלהם מייצר תעשיות חדשות לגמרי, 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 לגמרי. דוגמה, סייבר. ישראל מקום שני, עברנו מ-10% מהנתח שוק בתקשורת הגלובלית ל-20%. תראה בבקשה את ההקבלה, הנה, ארצות הברית, מספר 2 ישראל. ישראל היא 1/1, זאת אומרת, 0.1% מאוכלוסיית העולם. אנחנו מקבלים 20% מההשקעות בתחום הזה, זאת אומרת שאנחנו פי 200 ממה שאנחנו. פי 200. זה כאילו היינו, כמה? למעלה ממיליארד בני אדם. כאילו. זאת אומרת, המינוף, העוצמות שאנחנו מקבלים כאן הן ענקיות. הנה תעשייה אחת, סייבר. תעשייה השנייה, מכוניות. שמעתם על זה? ישראל יש לה מכונית. הייתה לנו תעשיית מכוניות, הרי בבקשה את הסוסית עכשיו. הייתה לנו תעשיית מכוניות, היה לי רכב כזה, לי ומתן בימי, אנחנו עושים חזרה מהיחידה לירושלים, לאפטרים בדבר הזה. יום אחד נשענתי על המכונית הזאת, המרפק שלי עבר דרך הפיברגלס, זה לא שרד, לא יכולנו להתחרות במדינות הגדולות, בסקייל, כן, לא ל... מנועים, לא לגלגלים, לא לשום דבר, לא לגוף וכו'. היום תעשיית הרכב הופך, 85% מעלות הרכב הופך למחשב למעשה, לתוכנה. ובמצב הזה אנחנו יכולים להתחרות, והנה מה שקורה. אתם רואים Waze, שנקנתה בסכום מגוחך של מיליארד דולר. מגוחך, כן, כי זה שווה היום פי 30 או פי 50. פעם באה שידברו איתנו לפני שהם מוכנים. נמכר לגוגל מובילאיי, אתם מכירים את זה,
יש לנו 500 חברות כאלה. מה זה? זה ביג דאטה, קישוריות, AI, זה כל זה. תעשייה שצמחה בעשר שנים, לא קיימת לפני זה. פשוט לא קיימת. פה ושם היו חברות, אבל התעשייה החדשה. אוקיי, דוגמה שלישית, בריאות דיגיטלית. אנחנו השקענו מיליארד שקל עכשיו כדי לקחת את בסיסי הנתונים שיש לנו בקופות החולים. אתה מקבל 98% מאזרחי ישראל שיש להם בעצם נתונים דיגיטליים של ההיסטוריה הרפואית שלהם ב-20 השנים האחרונות. מזה ניקח 100,000 איש וניקח להם דוגמות רוק כדי לקבל את המבנה של ה-DNA, ומזה נעלה 2,000, אתם יכולים להתנדב, 2,000 עולים על ה-treadmill כדי שנוכל לראות את האפקט הפיזיולוגי של שלהם, וכתוצאה מזה יש לנו מה שנקרא בסיס נתונים עם שלוש שכבות, אין דבר כזה בעולם. מזה אנחנו חושבים שאנחנו יכולים לפתח אלגוריתמים לתרופות חדשות, לרפואה מונעת, לרפואה אישית, פרסונלית וכו'. זה מהפכה. אני לא יודע אם זה יצליח. יש לי חיסרון שאני באתי לשירות הציבורי מהסקטור הפרטי, ולכן אני יודע שפוליטיקאים מדברים, הם מבינים בטכנולוגיה, מקרו וננו וכו'. זה לא ככה, אבל זה יכול להיות ככה. זה קורה ככה בסייבר, זה קורה ככה במכוניות, זה קורה כך בחקלאות, כן, קורה ככה בחקלאות, אתם מכירים אותה, זה קורה בהרבה תחומים, זה קורה בכל תחום למעשה. ישראל הפכה למעצמה טכנולוגית, אוקיי? תוצאה משני הדברים הללו, הנה מה שקורה לנו בעולם. אני יכול לראות מפת העולם בבקשה? זה מה שקורה בעולם? זה לא מעודכן. זה שייך לשנה שעברה, זה הבנות, הסכמים או חוזים חדשים שעשינו עם מדינות העולם. למה זה לא מעודכן? אי אפשר להתקן את זה. זה בשנה אחת. אי אפשר להתקן את זה, כי למשל, הנה ברזיל כבר, כפי שאתם יודעים. מי כאן מברזיל? הוא שם. הוא מרותק. כן. אוקיי, כן. Failed Brazil Embassy. בימים שהודו הייתה פעם מדינה אחרת, פגשתי הודי כשהייתי ב-MIT, בהודו יש, גם אז היו הרבה אנשים, אז הוא הראה לי כרטיס, הוא אומר, Failed Bombay University. זאת אומרת, שהוא הגיע למבחנים. Failed Bombay University, אוקיי. Failed Brazilia University. אוקיי, אבל הצלחת במקום אחר, זה בסדר. טוב, אז ברזיל תיכנס, והנה מה שהולך לקרות. אתם רואים את זה, זה הכל משתנה, זה העולם, זה קזחסטן וכולי. אני מוכרח להגיד לכם, בשנת 2017 הייתי בכל היבשות, הייתי באוסטרליה, אף אחד לא היה. הייתי באפריקה, בהרבה יבשות, ביקור ראשון באמריקה הלטינית, תכף נרחיב בעניין הזה. כמובן רוסיה, קזחסטן, מונגוליה וכולי. וזה שינויים גדולים מאוד. אני חושב שחשוב להבין שהמפה הדיפלומטית שלנו משתנה בצורה דרמטית בגלל היתרונות המודיעיניים שישראל נותנת, למשל על דאעש אף אחד לא נותן כמו שאנחנו נותנים. אנחנו מונעים למשל נפילה של מטוסים. המטוס הזה עמד להיות מפוצץ על ידי דאעש, אנחנו הודענו את זה לאוסטרלים והם מנעו את זה, אנחנו מנענו עשרות פיגועים ברחבי העולם, קטסטרופים. קטסטרופליים, לא קטנים, עשרות פיגועים קטסטרופליים, ואף אחד לא, אין לו מודיעין כמו שיש לנו, בכל האומות צריכות את זה. אז השילוב של היכולת הטכנולוגית שתיארתי, והיכולת המודיעינית הביטחונית, שאני רק נוגע בה במרופף, חלק מכם מוסקים בה, הדבר הזה נותן לנו את המפה הזאת, תראה בבקשה את המפה, וזה משתנה. קודם כל, למשל, יש לנו, חשוב להגיד, יש לנו, ופה אני כן מדרג ואני מסתכן, אני רוצה להגיד לכם מהם קווי התעופה החשובים ביותר שיש למדינת ישראל. אוקיי, קו התעופה החשוב ביותר שיש למדינת ישראל, הכל חשוב, כל התיירים מבורכים, כולם יבואו,
הקשר הכל. קו התעופה החשוב ביותר שיש למדינת ישראל זה מתל אביב לסן פרנסיסקו. זה קו התעופה הראשון. לא חשוב כמה טיסות אנחנו מוסיפים, אין מספיק. זה לא תיירים, זה יזמים ויזמות וטכנולוגיה, נאמבר וואן. קו התעופה השני החשוב ביותר הוא תל אביב, בייג'ין, תל אביב, ערים אחרות בסין, אוקיי? זה השוק הכי גדול שנפתח, אנחנו מנסים להגיע לשוק free trade agreement, אם נגיע, פתחנו כאן שווקים. אתה... יש שתי דרכים להגדיל כלכלה, או מוצרים חדשים או שווקים חדשים. אנחנו עובדים על שני הדברים. זה מייצר מוצרים חדשים, זה מייצר שווקים חדשים. קו התעופה השלישי הכי חשוב בעולם הוא, מבחינה הזאת שאני מתאר, הוא לאן? הלו, רייט, דוס פואן. הודו, כן? הודו. עכשיו, לכן אנחנו עבדנו קשה. אתה רוצה לראות בבקשה מה קורה עם הקו הזה? כן, זהו. אנחנו טסים באר אינדיה יום-יום, ישראלים, מעל ערב הסעודית, תכף ניגע בזה, אוקיי? בקרוב נטוס למומבאי, לא לדלי, ותל אביב-מומבאי זה פחות שעות מתל אביב-לונדון. מעצמה השנייה, ענקית. אוקיי? אני דיברתי כשהייתי באומן, הסולטן קבוס אישר לי מיד שאל על יכול לטוס מעל אומן, ולכן נשאר רק החתיכה הקטנה הזאת, תחזור. כן? לא, תחזור למפה. אז אנחנו צריכים רק לארגן שאל על יוכל לטוס מעל זה, וזהו, פתחנו את השווקים. הבנתי. אוקיי, עכשיו קו התעופה הרביעי הכי חשוב. טוב, תחזור למפה העולמית. תחזור. דרום אמריקה, ברזיל. טוב, כרגע אנחנו יכולים לטוס מעל מצרים, אנחנו יכולים לטוס מעל צ'אד, זה כבר נקבע, וככל הנראה אנחנו יכולים גם לטוס מעל הפינה הזאת של סודאן, ולכן אנחנו יכולים לטוס ישר לברזיל, לחסוך איזה שעתיים, לא רע. זה פותח עוד שווקים ענקים, זה רבע מיליארד בן אדם, ופה זה מיליארד ורבע, ופה זה פחות אבל יותר. מה קורה כאן? אמרתי את זה למנכ"ל, אשתי נסעה לגואטמלה במשלחת של משרד החוץ, הזמינו אותה שם אחרי שעשינו משלחת אתמול שם בלילה. פותחים שם כפר, בונים רחוב, קוראים לו רחוב ירושלים, מחסנים שם מיליון ילדים נגד זיהום, מיליון ילדים. ישראל נותנת חלק בזה, כפי שאתם מכירים, מאוד מתרגשים מזה, מאוד מאוד מתרגשים מזה. אז מנכ"ל אל על פוגש אותי שם, בשדה, ואומר לי, אתה הופך אותנו להאב, כי אתם מבינים, תעשה סלייד, איפה הוא? ירדן, אייקה. תעשה סלייד של הקווים האלה, תבינו מה זה. אנחנו פורצים לעולם, צריך להבין את הדיפלומטיה הישראלית, צאו מהנרטיב הישן. מה שקורה כאן זה מהפכה חסרת תקדים. אנחנו מתרגמים, not good enough. חסר, אוקיי? not good enough. יש גם אירופה, יש ניו יורק, בואו לא נזלזל בזה, כן? דברים חשובים, אבל זה שינוי כביר. השינוי הנוסף החשוב הוא כמובן בתוך העולם הערבי, בגלל הבעיה הזאת. תראה בבקשה את המפה. כיוון שכולם מבינים, כן, שזה הניסיון, יש את האיום של דאש, במידה רבה האיום הגדול ביותר הוא כמובן מדינת דאש בסיני, ואני יכול להגיד שבלעדינו הדבר הזה יכול להתממש, איתנו זה לא מתממש. הסיכון פה על מצרים שהיא כפליים באוכלוסייה של סוריה ועיראק הוא עצום. עצום, משום שעל אוכלוסייה של 50 מיליון, חצי מיליון נטבחו ומיליונים הלכו לאירופה וזלזלו את אירופה, עם מצרים שיש לה אוכלוסייה של 100 מיליון, הייתה עוברת תהליך דומה. ברור לכם שהייתה הצפה של אירופה, קטסטרופה עולמית. מי שמונע את זה יותר מכל אחד זה המדינה הזאת, ישראל. ולכן ישראל מגינה על אירופה. מגינה עליה פעמיים. אחד, בזה שאנחנו מונעים עשרות פיגועי טרור של דאעש על שטחה, שניים, שאנחנו מונעים את
התמוטטות של מערב המזרח התיכון, בלעדינו זה היה נופל, ואז עוד מיליונים שזורמים לשם וקובעים עתיד אחר ליבשת הזאת. באירופה עוד לא מתחילים להבין את זה, דרך אגב, חייב להגיד. עוד לא חדר, הציבור, לדיון, כולו קלו בעבר, ישראל היא המגנה הגדולה של אירופה. אין באזור הזה, בתוך האזור, מי שמגן כפי שאנחנו מגנים. כיוון שיש את האיום הכפול של דאש ושל איראן, שאת האימפריה שלה, שהיא רוצה להקים מטהרן לטרטוס, בואכה סוריה, אנחנו בולמים את זה בצורה צבאית חזקה מאוד. יש כאן, נוצרה כאן כמובן התאגדות אחרת של אינטרסים, והדבר הזה מביא לאפשרויות מעניינות. כשאני נפגש עם מנהיגים ערבים, אומרים לי, הגיע הזמן שאחוז אחד יפסיק לקשקש בזנב ל-99% האחרים. יש לנו אינטרסים ביטחוניים, יש לנו אינטרסים כלכליים, אנחנו גם רוצים ליהנות מפירות הקדמה, ואנחנו לא נמשכן יותר את הנורמליזציה שלנו עם מדינת ישראל לגחמות הפלסטיניות. פשוט אומרים את זה. לא אומרים את זה ככה כמו שאני אומר את זה, אומרים את זה כמו שאני אומר את זה באופן פרטי. וזה לא אומר עדיין הסכמי שלום, אבל זה אומר שבהחלט יכול להיווצר מצב שההתקדמות שלנו לנורמליזציה ושלום, במקום שהיא, כמו שתמיד חשבנו, דרך הפלסטינים אל העולם הערבי, זה יכול להיות דווקא בכיוון הפוך, מהעולם הערבי אל הפלסטינים. הפלסטינים, כידוע לכם, חציים שבועים על ידי בעצם תנועה של האסלאם הרדיקלי, והחצי השני לא נלחם בחצי הראשון, נלחם בו בדרכים כאלה ואחרות, אבל יש להם בעיות פוליטיות פנימיות קשות. אנחנו, סליחה, חשוב להבין דבר אחד יסודי. כמו שתיארתי לכם את תפיסת העוצמות, העוצמה הכלכלית, העוצמה הביטחונית, שחוברים יחד לעוצמה מדינית, חובקת עולם בקצב שאנחנו לא עומדים בו, לא עומדים בפניות של מדינות מוסלמיות או מדינות ערביות, לא עומדים בזה. אני לא מפריז. או מדינות אחרות, יש פה, לא יודע, מאות מבקרים, אני עכשיו בא מקבוצה של דמוקרטים ורפובליקנים, חברי קונגרס, דרך אגב, זה המשענת החשובה ביותר מכל מה שתיארתי, אני מדבר על אמריקה בנפרד, אין תחליף למשענת האמריקנית ואנחנו מעריכים את זה מאוד. אבל דבר אחד עשינו, דבר אחד אנחנו עשינו, בכל הדבר הזה. אנחנו לא משקלנו את פיתוח המדינה בהתניה שאנחנו חייבים לקבל שלום עם העולם הערבי, אחרת אנחנו לא יכולים לפנח את מדינת ישראל. בן גוריון לא פעל כך, ממשלות ישראל לא פעלו כך, פיתחו את המדינה, ניסו להגיע לשלום עם הערבים. אני לא ממשכן את השלום עם העולם הערבי ושלום עם הפלסטינים. אנחנו ננסה, מנסים, אבל אחד לא קובע לשני. האם הסכם עם הפלסטינים יעזור לעולם הערבי? כן. הוא עזר, ההתקדמות באוסלו עזרה, היה שם, אתם זוכרים, היה אומן, והיה מרוקו, כל מיני דברים גלויים וכו', נכון? אבל זה קרס תחת הסרבנות הפלסטינית ותחת האינדיפאדה והטרור הפלסטיני. זה קרס, תחת הממשלות ההן. זה לא החזיק מעמד. אחרי 22 שנה מאז ביקורו של יצחק רבין, הייתי עכשיו באומן, ואין תהליך עם הפלסטינים, כי הם לא רוצים, הם בורחים. אוקיי, הם בורחים. אבל זה קיים. קיים במה שאתם רואים במפרץ, אפשר להראות רגע. מה שאתם רואים במפרץ, אפשר להראות, כן. ישראל היא גם מעצמת ג'ודו, שכחתי להגיד את זה. לא רק סייבר, מים, חקלאות, מעצמת ג'ודו. אוקיי, אז אנחנו כאן באבו דאבי ובקטר וכו', את הטיסות הישירות. לכן, היה טוב אם יהיה הסכם עם הפלסטינים, הוא לא יכול להיות התניה, אנחנו לא מתנים את החיבור שלנו לעולם הערבי, נורמליזציה ובהמשך שלום והתקדמות עם הפלסטינים. אנחנו נתקדם שם, ולדעתי בצורה כזאת גם נוכל לקדם עם הפלסטינים, אם ירצו. אם ירצו. ובכן, זה לגבי הנושאים הללו. מה זה משאיר אתכם? במשימות גדולות, יש לנו עדיין טיסי התנגדות גדולים,
מה שקורה באירופה, במפגש הזה בין הימין הקיצוני והשמאל הקיצוני והגורמים הפונדמנטליסטים האסלאמיים שישנם שם. אני לא מזלזל בזה, זה בעיה, זה אתגר לנו, זה אתגר גם לקהילות היהודיות שם. אתם עוסקים בזה. אבל אני חושב שמרחב ההזדמנויות הוא גדול מאוד. אני רוצה להראות משהו על אירופה, אפשר להראות? תראה. טוב, זה לא סוד. אני בקשר עם מרקל, אני בקשר עם, עם מנואל מקרון, עם מרקל ועם מיי. אגב, הקשרים שלנו עם המדינות האלה מבחינת היקפי סחר והסכמים אחרים וביטחוניים וכו', הם מתהדקים כל הזמן. אבל יש לנו ויכוח, אתם יודעים את זה. והוויכוח מתמקד בבריסל, לשם הגחתי לכמה שעות. יודעים מה זה לבוא ליד, למלון ליד הגראונד קלאס ולאכול אוכל הכי לא חשוב. אני לא מבין את זה. זה פשוט לא יאומן, אתה יודע. לא ניכנס לזה, אבל אתה אחראי, כמובן. בכל מקרה, זו הייתה פגישה חשובה מאוד איתו, אבל פגשתי אותו בבריסל, לא בגלל העמדה האוהדת של ה-EU כלפינו, אלא בגלל שזה פשוט המקום הקרוב ביותר שיכולנו להיפגש לדברים חשובים, אבל ה-EU עושה לנו הרבה מאוד בעיות, ולכן אנחנו פונים הרבה מאוד בעיות. בניגוד גמור לאינטרס הבסיסי של אירופה, כפי שתיארתי אותו, כי אין לאירופה מגן יותר גדול מישראל, אין, יש, אולי, כן, נאטו. אבל חוץ מזה, זה, it's us. דבר אבסורדי, אוקיי? אז אנחנו מתחילים, הייתי, כפי שאתם יודעים, בבולטק 3, הם הזמינו אותי. הייתי ב-V4, פה, הם הזמינו אותי. הייתי בבלקן 4, עכשיו יגיעו ה-EU, יגיעו, סליחה, יגיעו יוון וקפריסין, אנחנו הולכים להקים צינור גז, אפשר להראות אותו? צינור גז, אנחנו מקווים שנוכל להקים, זה כבר בתהליך של בחינה. יש לך את הצינור? אנחנו הולכים, הנה, זה הצינור התת-ימי הגדול ביותר, יוציא את הגז מישראל דרך קרטים, יוון, איטליה, אירופה, הופך אותנו אפילו ל... לא רוצה להגיד מעצמת אנרגיה וכוח לא מבוטל באנרגיה העולמית. This is a big change. התפיסה היא אחרת. הייתם מאמינים שאלכסיס ציפרס ובנימין נתניהו יהיו חברים כל כך קרובים? טוב, באנו מאותו רקע, אתם יודעים. It's a big change. אני צריך להפנים את זה. כי כל הזמן יושבים עם הנרטיבים הישנים, והעולם משתנה במהירות, ואנחנו בתוך, אנחנו כאן ברקטה שנוסעת מהר. יש גם רקטות אחרות שאנחנו מטפלים בהן. רקטה שנוסעת מהר. אז תחזור בחזרה למפה של אירופה. עכשיו יבוא הנה שר הפנים, ובהמשך אנחנו נעשה G2G עם ממשלת איטליה. אתם כבר מבינים את זה. וכן הלאה, וכן הלאה, וכן הלאה. יש לנו הזדמנויות גדולות גם באירופה וגם באמריקה הלטינית וגם בארצות הברית, שתכף נדבר עליה, וגם איפה לא? איפה לא? ישראל היא כוח עולמי עולה, וזה בזכות אזרחי ישראל, הכישרונות שלהם, היצירתיות שלהם, בזכות צה"ל, החיילים שלנו, בזכות המוסד והשב"כ, בזכות עם ישראל, בזכות המדיניות שמטפחת את העוצמות הכלכליות והביטחוניות שלנו ומתרגמות אותן לעוצמה מדינית ודיפלומטית, וזה גם בזכותכם. בזכות העבודה הזאת, מדינה מדינה, יבשת יבשת. לפעמים אני מרגיש כמו וסקו דה גאמה. אני מודה לכם השייטים והנווטים. תודה רבה לכם.